היום הזה חזרנו, הסיפור הבא הולך להרתיח אתכם. מספר המאובחנים הרשומים על הרצף האוטיסטי בישראל שילש את עצמו בתוך עשור. הרצף הזה רחב ומגוון, וכ-70% מהמאובחנים מתפקדים באופן תקין ביום יום, חלקם אפילו מגיעים לגדולה. העובדה הזאת לא מפריעה לחברות הביטוח ולקופות החולים שלא לבטח בביטוח סיעודי ילדים על הרצף, ולא משנה מה רמת התפקוד שלהם. לאחרונה הוגשה תביעה ייצוגית בעניין. אורנה ינובסקי, מומחית בנושא הזה, נושא הביטוחים, תודה שבאת לפנינו, שלום לך, ערב טוב. אני רוצה להבין את העניין. ילד נולד לבית בריא וטוב, מגדלים אותו באהבה, אחרי שנתיים מרגישים שמשהו לא בסדר, לוקחים לבדיקות, לוקחים לאבחונים, אחרי שנתיים וחצי מבינים שהילד נמצא על איזשהו סרגל של רצף אוטיסטי, יש בעיה. הילד מבוטח מגיל אפס, אבל אז אני מבין שחברת הביטוח פשוט לא מכירה בו. אז יש גם את המקרים האלה, שילדים הם מבוטחים, יש הרבה ילדים של הורים שברגע שהם נולדים, הם אוטומטית נכנסים לביטוח של קופות החולים, ההורים מצרפים אותם, ובעצם הם לא עוברים חיתום, החברת ביטוח מקבלת אותם כביטוח קולקטיבי, בלי חיתום, בלי בדיקה, בלי כלום. הילד נכנס אוטומטית לביטוח. Okay. לכאורה יש לו ביטוח, שקורה מקרה הביטוח, שמתגלה שהוא סיעודי כתוצאה, נניח מזה שהוא אוטיסט, כי יש ילדים על הרצף הזה שבאמת הם סיעודיים. נכון. חברת הביטוח אומרת, לא, סליחה, אם זה קרה בשלוש שנים הראשונות, אנחנו לא נכסה אותו. הילד הזה הוא לא יהיה מכוסה. אוקיי, אז נאמר שאני כאורך חס וחלילה, רוצה לבטח את הילד שלי, שגיליתי שהוא נמצא על הרצף האוטיסטי, מה קורה אז? זה כבר שאלה אחרת. יש ילדים שאתה יודע שהם אוטיסטים, וההורים יודעים שהם אוטיסטים, והם רוצים לבטח אותם כמו שמבטרים כל אחד, אותך. בביטוח סיעודי כזה או אחר. בביטוח סיעודי, שאם יקרה להם משהו, בסופו של יום חלילה תאונה, או מחלה שלא קשורה לאוטיזם בכלל, אלא כמו כל אדם אחר, ורוצים לבטח אותו, חברת הביטוח לא מסכימה לבטח אותם, כי מבחינתה ברגע שהילד הוא אוטיסט, הוא מבחינתה פסול ביטוח. מבחינתה, בחישובים שלהם, הם אומרים, ילדים כאלה עלולים להיות יותר סיעודיים ממישהו אחר, מילד אחר. הדבר הזה הוא חוקי? תראה, זה מסתבר שלא, מסתבר שלא, כי בעצם זאת אפליה, אתה מפלה מגזר שלם, בלי שבעצם הוא עומד בשום סייג שחברת הביטוח שמה על אדם שהוא חולה כבר, שאתה, לא, אם לא תקבל אותו, וזה בסדר. אם חברת ביטוח תמכור פוליסה שהיא מראש באה עם הפסד. אבל היא לא צריכה לבוא עם הפסד. כאן אנחנו מדברים על ילדים האוטיסטים, שהם נמצאים על הרצף, אבל 60% מהם לפחות, הם לא אנשים שהתפקדו לגמרי. אוקיי, ולכן אוקיי. למה לפסול אותם אוקיי. מראש? אז מה בעצם אומרת התביעה הייצוגית? שיש כאן אפליה, לגמרי. והיא מוגשת כנגד כל חברות הביטוח באופן גורף? היא מוגשת נגד חברות הביטוח ונגד קופות החולים שלא מסכימות לבטח אוקיי. את אותם ילדים אוטיסטים, שבעצם אין סיבה למנוע מראש את זה שהם ייכנסו לביטוח. מה ההצעה הכי טובה שאנחנו יכולים לתת להורים שחס וחלילה מגלים אחר שהילד שלהם על הרצף האוטיסטי? ההורים האלה צריכים לנסות ולבטח את הילד שלהם, וכאשר הם לא מצליחים, אם חלילה הם לא יצליחו, אז לפנות לאורחי דין ולנסות להכריח את כן, חברת הביטוח, כן. לבטח אותה משום שחברת הביטוח כן. חייבת. חברת הביטוח לא יכולה, מה שקוראים בגלית, to skim the cream, רק כן. לקחת את הקצפת שמעל, את האנשים הטובים ואת האנשים הטובים והבריאים וכו' כן. וכו', ולהשאיר את אוכלוסייה בהחלט, שלמה שהיא שהיא לא מבוטחת. אורנה ינובסקי, תודה רבה שבאת לפנינו, נמשיך לעקוב גם אחרי הסיפור הזה. תודה רבה. ערב טוב.